לדבר על כתות. כתות. כן, כתות. כן, עכשיו בוא נסביר. יש משהו מעניין, אוקיי? פה זה הכי לא קאט. למה פה זה הכי לא קאט? ואני כאילו נותן לבדוק איך תדע אם זה קאט או לא קאט. אז קודם כל, מה רבי קאט? רגע, בוא נגדיר מה זה קאט. זה מה ששאלתי עכשיו. מה שאלת? מה רבי קאט? לא, בוא נגדיר מה זה קאט. זה בעצם לשאול מה זה קאט. אוקיי. קאט זה מילה שבה מתארים קבוצה, משהו. עכשיו, השאלה היא למה זה קאט זה רע? למה זה נתפס כרע? כי קאט היא כאילו מגבילה אותך, היא בעצם יוצרת תלות בינך לבין הדבר. מה זה קאט? תגיד, אומרים, הוא הלך לקאט. מה אתה אומר, אתה הלך לקאט? אי אפשר לדבר איתו. איך שאתה מתחיל להגיד לו משהו, הוא ישר אומר לך, רגע, זה נוגד את האמונות שלי, אני לא יכול לדבר איתך. אתה כופר, אל תהיה בקאט, משהו כזה. עכשיו, זאת הדרך למדוד על דבר, האם הוא קאט או לא קאט. נגיד, שואלים אותי, מה דעתך על X, על מקום X, נכון? X. אז התשובה פשוטה. אני חושב שזה קאט. איך, למה זה קאט? כי אותם אנשים שמגיעים לשם, אם אתה מתחיל לדבר איתם, בדבר שנוגד את אמונתם, ישר הם נלחצים, אומרים, זה אסור לנו לדבר, וכו' וכו'. זה נקרא קאט. עכשיו, פה זה המקום שהוא הכי נגד קאט. כן, פה. הקאט הזאת היא הכי אנטי-קאט. למה? כי מי שמגיע לפה, אחד מהשינויים שרואים עליו, זה שהוא פתאום לא מפחד לדבר על דברים. שהוא לא מפחד לשאול שאלות. שהוא לא מפחד לנסות דברים. זה הקאט של הנגד קאט. אנטי קאט. כן, כן, לא, אבל אני אומר בעיקרון, כי פה זה משחרר אותך מהתלות. פה אתה לא תלוי ברעיונות. אתה לא צריך לאמץ איזה רעיון ותצמד אליו. אין פה שום רעיון. אתה הכי חופשי, תבדוק הכל. הבנו? אבל למה קאט זה טוב? אז אני אשאל אותך, מי אמר שקאט זה טוב? אתה שואל למה קאט זה טוב, האם קאט זה טוב? אולי זה רק רע. קאט זה רק רע. הנה, הכל יש לו היפוך חוץ מלקטות, קטות זה רק רע. למה קאט זה טוב? עכשיו, למה קאט זה טוב? כי הקאט מגנה עליך, ביתרון. היא מגנה עליך, אבל מצד שני, היא גם פוגעת בך. כי היא בעצם גורמת לכך שלא תוכל להתמודד עם מה שלא מהקאט. אפשר עכשיו לעשות פינג פונג, אפשר לעשות פינג פונג עד כמה שרוצים, אבל זה לא משנה. בסוף, בסוף, כן, היא גם שומרת עליך, והיא גם, כן. אתה יכול להשוות את הקאט לאמונות שלך. אז תשכנע אותנו שקאט זה טוב. תלוי, מה יש בקאט הזאת? תקשיב, אתה רוצה שאני אשכנע אותך שקאט זה טוב? נניח... אתה רוצה שאני אשכנע אותך שקאט זה טוב? כן. ובוא תגדיר לי מה זה טוב, תגדיר לי מה זה קאט, ואז נראה אם אפשר לחבר אותך. אמרת לנו קאט זה רע עכשיו. מה זה... אוקיי. למה קאט זה... אני קודם כל לא אמרתי דרך אגב למה קאט זה רע. אני בסך הכל ניסיתי להסביר איך תדע אם זה קאט או לא קאט. אמרתי, תבדוק האם זה עוצר תלות או לא עוצר תלות. ומה שקורה בכל המקומות המקבילים, שזה עוצר לך תלות רעיונית. אתה מפחד לדבר, עד כדי כך שאתה מפחד לדבר עם אחרים. זה ממש קאט לכל דבר עניין, זה כמו סמים. שאם אתה לוקח את הסם, אתה לא יכול לדבר עם אף אחד. אה? אז למה התלות הזאת טובה? אני אסביר לך. גם רצון זה קאט. נכון? יפה. נכון, יפה. תראה, פה, עכשיו בוא נעשה את ההיפוך. פה זה הקאט הכי קשה בעולם. למה? למה פה זה הקאט הכי קשה בעולם? כי בכל שאר המקומות, אם נמאס לך ממה שקורה שם, אתה פשוט אומר אני עוזב אותם, ואז אתה עובר איזה תהליך של, אתה כאילו הולך למקום אחר, ואז השתחרר אותה. עכשיו, אבל אם אתה נתכנס למה שקורה פה, אבוד לך. אני אסביר לך. דוגמה, נגיד שאתה עכשיו הולך ליהדות. היה זמר, איך קראו לו? מתתיהו. לא, מתתיהו זה. כן, כן. כן, מתתיהו זה. אחד זמר רגעי. שורית הזקן. יפה, הוא 10 שנים היה ביהדות, והוא פתאום החליט, לא מתאים לי, התגלח. לא משנה, דתי לא דתי. אני אומר, כל קאט עוד אפשר לצאת ממנה. הקאט הזאת אי אפשר לצאת ממנה. עכשיו, מה זאת אומרת אי אפשר לצאת ממנה? אתה יכול לצאת עם הדלת, אוקיי? אבל זה משהו אחר. אם נכנסת, אתה לא יכול לצאת. מה זאת אומרת אם נכנסת? הכוונה, אם פעם אחת תפסת את הפרינציפ של החשיבה, לא משנה על מה תחשוב, אתה תחשוב באותו צורה. כאילו, אם פעם אחת תפסת... עכשיו, וזה גם כן נכון באופן יחסי. אבל אם בסופו של דבר
הבנת את הראשון, אז אתה לא יכול יותר לברוח ממנו. כאילו אם פעם אחת מול עיניך ראית שזה אותו דבר, עכשיו כל מה שאתה אומר, אתה כבר אומר מתוך המקום הזה. לכן פה זה הקאט הכי קשה. עכשיו, למה הקאט הזה שם? מה הקאט הזאת עושה? הזאת, שפה, מה האסטרטגיה? זה כאילו אסטרטגיה הפוכה, אומרים לך, תבדוק, תבדוק. אתה מבין? כאילו לך, לא, אל תת... את בעצם ממכרים אותך ללא להתמכר. אתה גם אומר להאמין לך ולהאמין למה שכתוב בספר. אני אמרתי לך, להאמין לי? מתי שמעת את זה? אתה צודק, תפסת אותי. אבל אין על זה תעוד בווידאו, אתה יודע למה? כי אמרתי לך את זה בהפסקה. באחת ההפסקות אמרתי לו, הוא אומר לי משהו על האמונה, אמרתי לו לא, לכולם אל תאמין חוץ מלי, נכון, לי תאמין. נכון, למה לא? אם כבר להאמין, תאמין לי, לא עדיף. עדיף לך. כי אם תאמין לי, יהיה לך הכי קל לחיות. כל אחד אומר. אבל תבדוק. לא, אבל לא הבנת מה אמרתי בכלל. אבל ברמה העובדתית, אם תאמין לי, יהיה לך הכי פחות מחוירות. מה זה אומר תאמין לי? מה הכוונה תאמין לי? תאמין לי פירושו, תיקח את מה שאני אומר ותאמין שזה נכון. אם היית מצליח להאמין למה שאני אומר, מצבך היה טוב. רק אתה לא, רק אין לך אמונה. אתה איש, אתה אתאיסט. אתה לא מאמין לי. אתה צריך לעשות עבודה. תאמין ביותר. טוב, הבנו את הנושא הזה, נניח.